היום אנחנו מביאים לממשלה החלטה נוספת לחיזוק הדרום. אנחנו נקצה 21 מיליון שקל למצפה רמון, וזה מתווסף ל-47 מיליון שקל שכבר הקצנו למצפה רמון לפני 3 שנים. הייתי בשבוע שעבר בפתיחה של, לא בפתיחה, בסיום קורס קצינים בבה"ד 1. זה הזכיר לי נשכחות, כי אני הייתי במחזור השני שסיים שם קורס קצינים, שנה אחרי שהבסיס היפה הזה נפתח. אבל מאז יש שינויים גדולים בנגב בכלל, גם בדרום, גם בצפון, בעבודה שהממשלה עושה. וגם אני חייב להגיד במצפה רמון, יש שם, אנחנו מסייעים שם בדיור, בתעשייה, בחינוך, בתיירות, והדבר ניכר, יש אפילו הרבה אירועי תרבות על שפת המכתש, מקום מדהים. זה חלק מהמדיניות שלנו לפתח את, גם את הצפון וגם את הדרום, אני יכול לומר, בהיקפים הרבה מעבר למה שכל ממשלה אחרת עשתה בתולדות המדינה.